דרגה סגן, יחידה נחל 932, אזור רצועת עזה, תקופה 2014. בתדריכים עצמם הממפה אומר, תקשיבו, זה מלחמה ואתם צריכים לפתוח באש בכל דבר שנראה חשוד ובכל בן אדם שמתקרב. אם זה גבר בגיל 15 ומעלה, כאילו כל בן אדם שנראה שיכול להיות לוחם, תראו בו. הסבירו שהרבה פעמים מה שהחמאס עשו במלחמות אחרות זה שהם היו יורים מבית, זורקים את הנשק בחדר ועוברים את הכביש ונכנסים למקום אחר ומתחילים לראות שוב. אז אמרו, גם אם הוא לא חמוש, תראה בו. אז ההוראה הייתה לראות. אלא אם כן זה איזה ילד או ילד קטן או ילדה קטנה. לראות על מנת לפגוע. אמרו לנו אין אזרחים. אמרו לנו לא אמור להיות אזרחים. הפציצו שם כבר עם מטוסים ועם תותחנים וזרקו פליירים שקוראים לתושבים לעזוב וכל השיט הזה. ותראו.